שלום, אני אדם. אני חדש פה ואמרו לי במרכז שכאן נמצא אחראי על המגורים. אז הפכו אותי לאלף מגורים. רק שנייה אחת בבקשה. טוב, אתה בטח האחרון שישלחו לכאן, אז בוא נטפל בבקשה שלך. כמו ששמעת, מישהו בדיוק הועבר לשיכון זין במתחם הדרומי. וזה אומר שבדיוק התפנה מקום במרכז הטוב של גן עדן. בוא נסתכל על המפה של גן עדן, ואני אראה לך את ביתך החדש. נשמה חדשה הגיעה, נצרך. תן לי רגע לבדוק למי מכם מגיע יותר הבית במרכז. וואו, הייתם טובים במידה זהה. אני משוער שנאלץ לעשות תחרות על הבית במרכז. המפסיד יקבל את המקום הפנוי הבא. אוקיי, אני משער שאם ככה נראה גן עדן, אז בטח כל בית נראה מרשים ויפה כל כך. אז זהו שלא. כאשר תכננתי את גן עדן, היו רק מיליון בני אדם על כדור הארץ. לא ממש בניתי על זה שתיקחו ברצינות כל כך את הקטע של ברור וו. אז מה אני צריך לעשות כדי לזכות במקום במרכז? אז זהו, שבדיוק יש לי פה עבודה שנראית לי מתאימה במיוחד לתחרות בין שניכם. יש כמה דברים שאני צריך שיעשו. נתחיל בדבר הראשון. קח נא את בנך יחידך אשר אהבת והעלה הוא לעולה. מה? סתם, עליך להכין לי כוס קפה. Thank you.